מה המצב, בני אנוש? צריך להגיד לכם שיש, שאתה עובר דירה, יש בחינה שאתה עובר. אתה עובר דירה. כל הפרופורציות משתנות, כל המרחקים משתנים. אפילו איפה שאתה מדליק את האור משתנה. כל הסדרים שהיו לך משתנים לגמרי. ובהקשר קצת שונה, מכירים את המושג תפוח זהב? ככה פעם היו קוראים לתפוזים, תפוח זהב. בשנים האחרונות מישהו הדביק אותי באהבת תפוזים. התחלתי לאכול תפוזים, כי תמיד הם היו לי חמוצים. ובאמת לפני כמה שנים אכלתי כמה תפוזים, והם היו מה זה מתוקים. מסתבר שאכלתי אותם גם כנראה בערך באזור פברואר, ינואר, התפוזים נהיים מתוקים, זה לא התפוזים של תחילת החורף. וכשאכלתי את התפוזים האלה המתוקים, יכולתי להבין למה קוראים לתפוז תפוח זהב. יש משפט, אני חושב שזה משפט גרמני, שכאילו אדם גרמני או רופא גרמני אמר אותו, הוא אמר שמי שאוכל תפוח אחד ביום, הוא מרחיק את הרופא ביום אחד ממנו. כלומר, כמה תפוחים זה בריא. עכשיו, תפוחים, לא הייתי, אבל הבנתי שבמזרח אירופה, תפוחים זה עץ מאוד מאוד נפוץ, והם אפילו צומחים בר, ואתה יכול לאכול תפוחים. ובארץ, מכיוון שלא היה קר, אולי, שתלו החלוצים שהגיעו לארץ תפוזים. ויכול להיות שהייתה איזו הקבלה בין התפוחים לתפוזים, והם קראו לזה תפוח זהב. וחוץ מזה, יש איזה אחד שקוראים לו סדגור, אני בזמן האחרון עוקב אחריו. הוא דיבר על תזונה שם, והוא אמר שהייתה אישה אחת במשך, כמה אמר, 1,000 ימים, נגיד כמעט 3 שנים, היא אכלה רק תפוזים. ואז הוא סיפר מה זה עשה לה לכל הגוף. בקיצור, היא הבריאה מכל כל התחלואים שהיו לה. לא יודע אם כל אחד מסוגל לעשות את זה, כן, זה הרבה זמן. אבל הביטוי הזה, תפוח זהב, והטעם הזה באמת של תפוז, שהיום אני אוכל אותו ואני נהנה ממש, אפילו לא חטיף, זה משהו שהוא כל כך מזין, שאני יכול להבין למה קוראים לזה תפוח שהוא זהב. זהו, אוכלו תפוזים, שהוא כבר כמעט נראה לי סוף העונה, אבל אין על תפוזים. אוהיה. Yeah.